כמה מילים על הרב. הרב נולד בשנות ה-50 בצרפת, בשטרסבורג, נכון? למד בישיבת פוניבז', היה מקורב מאוד למנהיג הציבור הליטאי, הרב אלעזר שח. מאחורי הרב עומדים מוסדות שחוללו מפנה בחברה החרדית, כמו אברטק, רבטק, מוסדות שכמו שהזכרתי פה את היציאה מהכולל למכולת, מוסדות שמסייעים לאנשים שחפצים לצאת מעולמה של תורה, לעולם המעשה, אבל עם התעקשות, אין לי מילה יותר טובה, עם התעקשות של אותם אברכים ושל האיש שעומד על גבם, לשמור על הזהות החרדית שלהם, לשמור על יכולות לימוד התורה שלהם, לא דף היומי בערב של מי שיודע ככה נרדמים על הגמרא, אלא יושבים ולומדים ברצינות, בחברותה. זו הסיבה שהרב הקים גם את אחוות תורה. אחוות תורה זה רשת כוללים ענקית, זה גלגול של כולל רבי שלמה איגר, אבל אחוות תורה זה רשת כוללים ענקית שמיועדת באמת לאנשים שיצאו לעבוד ובערב הם יושבים ולומדים. אני חושב שדודי, דודי דרור מראש אסקריה לדעתי, אני חושב שהוא פה נמצא ברשת הזאת, ועוד הרבה מאוד אנשים חשובים. הרב גם היה מעורב בהקמת ממחים, הרב עומד בראש ישיבת מטיבתא, שזו ישיבה גדולה שמשלבת לימודי קודש עם לימודי תואר, שזה בכלל מוסד מהפכני, אולי הרב ירצה להגיד על זה איזושהי מילה. הרב מעורב בתוכנית קודקוד, שהייתה פה מישהי שהצגה את התוכנית הזאת, וכן הלאה וכן הלאה. אוקיי, אני מקווה שפחות או יותר הבנתם את הנקודה. אני רק אגיד ככה איזושהי אנקדוטה, אני זוכר שלפני כמה שבועות ישבנו מה שנקרא בהגה החרדי שלנו, שטיחת שטיבל, אתם יודעים, שחוזרים מהבית כנסת לבית, שטיחת שטיבל, ומישהו שם הזכיר איזו אמירה של איזה רב, לא משנה, והיו כמה שיצאו נגדו, ואנשים אמרו, איך הם יוצאים נגד הרב, איזה מין דבר זה, ואז אולי אני, אולי מישהו אחר, אמר, כן, אבל גם הרב לייבל התבטא בזה. ואז ישבו שם שלושה ארבעה חרדים, מיינסטרמים נקרא לזה, באמת, אחד הוא בכלל חסיד, והם אמרו, לרב לייבל מותר. זו הייתה התגובה. הרב לייבל נמצא במעמד שמותר לו להגיב. אוקיי, בטרמינולוגיה שלנו, של החברה החרדית, יש לה מילים לרב לייבל מותר, משמעות גדולה. אני קשה לי להפריז בדבר הזה, אבל זה, כי יש לזה משמעות, ולכן אני חושב שבימים הלא פשוטים האלו, הימים הטעונים האלו, שהתחילו כבר שנה שעברה ברפורמה המשפטית ובשסע שהתחולל בעם, ומתעצמים בימים האלו, ראינו את זה גם במושבים הקודמים, היה פה אנרגיות מאוד מאוד טעונות, בלי להביע איזושהי עמדה ערכית, אבל מתח חשמל באוויר. אני באמת רוצה לשמוע ממך, כבוד הרב, איך אתה רואה את החרדיות? הייתי אומר את החרדיות כאידיאל. מה האידיאל שלך את החרדיות? אז קודם כל, לא יודע מי תדרך אותך על הקורות חיים, אני חושב ש... אני לא הייתי מציג את עצמי כבעל מיזמים, אלא אני לומד, מלמד כבר 48 שנים כרם, כראש כולל, כראש ישיבה, ואני נמצא היום בישיבה או בכוללים, ואני אומר שיעורים כל הזמן, ובתוך זה אני חי. ומחזיק רשת שכוללים שאברכים כבר 30 שנה. כרב, המיזמים באו כפתרונות בינו ובין אל הדבר הזה. לפני שאנחנו נדבר על החרדים בתוך המדינה, אנחנו צריכים לדבר מה זה חרדיות בכלל. החרדיות רואה את עצמה כשומרת על שולחן ערוך, תורה ומצוות, כערך עליון, ולא כערך עליון, אלא כערך הבלעדי. לעומת, למשל, נגיד, חרדלים או דתיים לאומיים ששומרים תורה ומצוות, אבל יש להם עוד ערכים, שהיא מדינה, ארץ ישראל, כל מיני דברים אחרים, כל מיני ערכים אחרים. וההבדל יבוא במוכנות להתפשר, על מה אני מוכן להתפשר. אם יש לי ערכים, ואז אני שוקל על מה להתפשר,
החרדיות אומרת, אני לא מתפשרת על הערך, הערך שלי. הערך שלי זה תורה ומצוות. אין התפשרות. החרדיות רואה את עצמו בתפקיד לשמירת הזהות היהודית בעם ישראל. ההיסטוריה מוכיחה ש-2000 שנה מי שהחזיק את הזהות של העם היהודי זה אלה ששמרו תורה ומצוות. כל מי שניסה זרם אחר מתפשר, בסוף התבולל ונטמע בין העמים. מנדלסון, הילדים שלו, או התנצחו, התבוללו, לא היה דור שלישי למנדלסון. הרפורמים, יש 37% באמריקה רפורמים, יש מעל 60% נישואי תערובת. 30% מהיהודים האמריקאים לא מזהים את עצמם כיהודים. ואני, זה מרכז של, מסמך של הכנסת. נכון, המדינה הוקמה ונבנתה על ידי החילונים. אבל אם לא היה חרדים במשך 2000 שנה, לא היה קיים עם יהודי. אם העם הזה לא היה מתפלל 6-7 פעמים ביום, ובני ירושלים ותרזנו עינינו, כל הכמיהה לארץ ישראל באה משם, לא היינו מגיעים לפה. כיוון שהחרדיות, ערך שלה היא שמירת תורה ומצוות, יש לה נטייה להתבדל, כדי שלא יהיה השפרות זרות ולא יהיה שום פגיעה בעיקרון הזה. האם זה אומר אסור לעבוד? בכלל, בכלל לא, זה לא קשור בכלל לעניין הזה אם לעבוד או לא לעבוד. ההיסטוריה אומרת 2000 שנה, 80, 90, 95% עבדו ושמרו על הזהות החרדית. ושמרו על שמירת תורה ומצוות על כל דקדוקיה. בחוץ לארץ, אמריקה, בצרפת, באנגליה, 85% עובדים ואין להם פגיעה בזהות שלהם. ההלכה קובעת בשולחן ערוך שאדם צריך לעבוד. צריך לעבוד. בלי שום קשר לזהות שלו ובלי שום קשר לשמירה על הדת, על דקדוקי ההלכה. ברור, אנחנו שמים את התלמיד חכם כראש קודקוד, צריך גרעין של תלמיד החכמים שמקרינה על הקהילה, שמאפשרת לה לשמור את התורה ומצוות, אבל זה לא קו לכל אחד, זה ליחידים, זה למיוחדים, אלה שיכולים, שיש להם כישורים לזה, שיש להם שהם אפשרות ונתונים בשביל להיות ככזה. ברור שהקו הכללי של ההלכה ושל כל פוסק ושל כל מתבדל, הסאטמר זה המתבדלים הראשיים בעולם, והם כולם עובדים. וחסם סויפר שהוא היה אבי המתבדלים, אבי ההתבדלות, חדש עשו מהתורה, לא אמר בחיים שלא צריך לעבוד, ברור שצריך לעבוד. אז מבחינת ההלכה, ברור שזה המצב. עכשיו, בקשר, זה החרדיות בעיקרון. עכשיו, החרדים בתוך המדינה, איך אנחנו, איך מחשים ואיך צריך להיות הכיוון. החרדים הם בטרומה מהעבר. טרום המדינה, הציונות הכללית,
רדפה את הדת. מי שקורא את ה... מי שקורא את הנאומים של גרינבוים בפולניה, של הציונים הכלליים, מזדזע. לא רצו שיעלו בכלל, מאבק הדם. הדת הוא... הציונות חרתה על דגלה רדיפה בדת. הגלות זה פסה, הדת זה גלותי, אנחנו הולכים לבנות גזע חדש של הצברי, וכך היה. בתחילת המדינה גם היה הרבה טרומות, ידי טהרן, אני לא עכשיו, כל מיני פרשיות. במגילת העצמאות היה ויכוח, האם בכלל להזכיר את השם, אז היה אסור להזכיר את השם, אז הזכירו את צור. צור ישראל. עד כדי כך. זה היה אז. עברו הרבה מים בירדן. והיום החילונים שואלים את עצמם מה זה ציונות בכלל. אני חושב שרוב הציבור רוצה שוודיה, סיליקון ואלי. השיח, כאילו הרדיפה בדת זה לא הנושא, זה לא הנושא של הציונות. השיח השתנה, אם במגילה היה אסור להכתיב צור, היום כולם אומרים בעזרת השם, אפילו איווט ליברמן. אבל הטרומה קיימת, הטרומה עדיין קיימת. לכן יש חשש ופחד מאוד מאוד חזק בעולם החרדי. וגם שהעולם החרדי לא התכונן בכלל לשינוי כזה. נשארו בנרטיב הקודם. ולכן, כיוון שיש חשש כזה, הנרטיב של הגלות מאוד רווח עוד. אבל הנרטיב הזה הוא לא מחזיק מים. הנרטיב הזה הוא טוב לאנשי של מאה שערים שאין להם תעודת זהות, שהם לא לוקחים ביטוח לאומי. לעומת זה, כשאתה שר וסגן שר וסגן יושב ראש הכנסת, יושב ראש ועדות, מקבל תקציבים ענקיים, אתה חלק. אתה רוצה או אתה לא רוצה, אתה חלק. בפרט שאתה לוקח החלטות כשר, כשר הפנים, כשר הבריאות, כשר השיכון, אתה לוקח החלטות לכלל האוכלוסייה. אתה לא יכול לדבר ולהגיד, אני מסתגר בתוך ה-400 שלי, ולהגיד, אני לא חלק, אני בהכרח אני חלק. לכן אני אומר, החרדים הם באמת חלק. הם חלק אינטגרלי של המדינה. החרדים הם לא חייבים להגיד, אני באידיאולוגיה של הציונות הכללית, שרואה מדינה דמוקרטית ליברלית, אני לא צריך להזדהות עם האידיאולוגיה של ה... ציונות הדתית, שרואה פעמי משיח, ורואה אטרלטה דגולה, וממילא מוסדות המדינה צריכים להיות קדושים וצריכים לשרת את העניין הזה. המגזר החרדי צריך לראות, צריך, והוא דה פקטו חלק מהבית המשותף של עם ישראל. עם ישראל, רוב בניינו פה, מרכז הרוחני של עם ישראל פה, הוא מקלט ליהודי התפוצות. כל יהודי
חייבים עליו לחלל עליו את השבת. זאת אומרת שהוא אח שלי, וכל ישראל ערים עם זה, אנחנו חלק מתוך הבית המשותף הזה. וזה צריך להיות גם הנרטיב שלנו. כשאני אומר חלק, זה אומר זכויות, וזה אומר כל החובות. לא חובות, כל החובות. והדרישה הזאת של כל החובות, הם לא בגלל שהחילונים, או בגלל שיש לחץ חיצוני, אלא בגלל שאם אני חלק, אז זה דרישה עצמית, זה דרישה מוסרית, הלכתית, ערכית, שאני דורש מעצמי. אם אני בבית, אם אני לא משלם את החשמל, לא משלם, אני לא מקבל את החשמל, לא מקבל את השטיפה במדרגות. אני בבית משותף, אני רואה את הבית שלי כבית של עם ישראל, אני חלק ממנו, אני מקבל את הזכויות שלה ואני משלם את החובות. אבל החשדנות היא מאוד מאוד חזקה משני הצדדים. לפני, לא יודע, חודשיים היה צעדה של החטופים. הגעתי באמצע הצעדה על יד שורש, כשנכנסתי לתור הצעדה, קושי הסתכלו עליי, לא רצו, לא דיברו איתי, לא, מה זה הדבר הזה שמגיע פה? ולמזלי, במקרה, היה מישהו שהכיר אותי, אז דיבר איתי, ואז הקרח קצת פשר. ולעומת זה, שבוע שעבר, היה מפגש בין פילנטרופים, חילונים וחרדים, קם חרדי ותקף אותי בחריפות, איך אתה הולך לצעדה, שיש שם שמאלנים, שרוצים לעקור את היהודים, לא את החרדים, את היהודים בכלל. השנאה, החשדנות שיש משני הצדדים היא קשה מאוד. אלה בטוחים שרוצים לחלן אותם, ואלה בטוחים שרוצים לכפות עליו את הדת. אלה בטוחים שרוצים להוריד להם את הכיפה, ואלה בטוחים שרוצים לשים להם כיפה. הסטטוס קוו הוא לא המצאה שלי, לא המצאה של אף אחד, היא המצאה של בן גוריון, של בוני המדינה. ושבת הם החליטו עליו, חגי ישראל הם החליטו עליהם. והסטטוס קוו הוא דבר נפלא. אלא שמרוב חשש, מרוב פחד, כל צד, מרוב פחד, כל אחד, מרוב שהוא פוחד שהוא יחלן אותו, אז הוא מנסה לנגוס פה, מרוב שהוא רוצה, חושב שהוא יכפה עליו את הדת, אז הוא נוגס פה. אז אלה מפריעים לתפילה ביום כיפור בדיזינגוף, ואלה מחוקים חוק חמץ. אם אנחנו נקבל המסורת כזהות של עם ישראל, הפרסיה, רוב העם בישראל מקובל עליו מסורת. קצת יותר, קצת פחות. המסורת זה דבר מקובל. עם הפרסיה של עם ישראל, של המדינה, תהיה מקובלת. כל אחד יחליט וכל אחד יגיד ויציר שהוא נשאר בסטטוס קוו. אף אחד לא הולך לחלן אותך, אף אחד לא הולך לכפות עליך את הדת. כל אחד, אלו בעצם מה שרוצים פה, זה כל אחד רוצה לחיות. תן לחיות. תחיה ותן לחיות, זה מה שרוצים פה. החילונים רוצים את זה, החרדים רוצים את זה. הפחד זה מה שהורג את החברה פה.
אני חושב שמתוך הצרה שאנחנו נמצאים, מתוך הזוועות של השבעה באוקטובר, יכול להיות אור של תקווה. בכל המגזרים יש רצון להתאחד. אני מרגיש את זה בכל המגזרים. אני לא מדבר עכשיו על הפוליטיקאים, אני לא מדבר על עסקנים, על... או על קיצוניים בראש, תמיד יש קיצוניים בכל צד. אבל העם, ברוב רובו, יש רצון לאיחוי. כולם מבינים שהם חלק ממשהו. והחרדים גם מבינים את זה. גם אם אין הצעות פומביות, אני מדבר על העם, אני מדבר על הציבור. ציבור לא ידע להחזיק נשק, אבל יצא במוניהם כדי לתת אוכל וכדי לעזור וכדי לעשות משהו. אני הסתובבתי שבוע, שבועיים, שלוש, התחלה כשהיה כאוס הסתובבתי בריכוזי חיילים. כולם היו באקסטזה של, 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 של התנשק אחד עם השני, וכולם ביחד, וכולם... ואנחנו ביחד, והחרדים בחוץ עם האוכל, וכולם רוקדים ביחד, וכולם שרים ביחד, והכל טוב. ודרשתי שם, בכמה מקומות, בכמה בסיסים, ואמרתי להם, תראו, עכשיו אתם... כולנו ביחד, כולנו ביחד. אני אומר לכם, עוד שלושה חודשים, אנחנו נחזור, נצח, נחזור, ויחזור חילוקי דעות. וזה בסדר. אני ימין, אני שמאל, אני מרכז, אני חרדי, אני חילוני. אבל תפנימו את הרגע הזה. תפנימו איך, מה אתם מרגישים עכשיו. כשהקפלניסט זורק את עצמו על הרימון, כשהחרדלניק מדלג קדימה בשביל לחטוף את הכדור, כל החרדים שמסביבים, זכר וכו' וכו' וכו'. תפנימו את הרגע הזה שכשנחזור לא נגיע לקצוות האלה, לשנאה האיומה הזאת. אפשר להיות במחלוקת, אפשר לדסקס, אפשר להגיד כל מה שרוצים. אבל השנאה שקרה לנו היא דבר שאסור שהיא תחזור. ואני חושב שיש רצון כנה בתוך העם לא לחזור לשם. אני חושב שהחרדים הם לא הבעיה של המדינה, אני חושב שהם יכולים להיות הפתרון של המדינה. החרדים הם לא שלום עכשיו, הם לא אב שאל, הם לא קפיטליסטים, הם לא סוציאליסטים. החרדים הפרגמטיים יכולים להיות במרכז ולהיות הגורם המאחד בין הימין לשמאל. אני מקווה מאוד, אני בטוח שכולכם פרו באותו דעה וכולם לא רוצים לחזור לשנאה וכל אחד צריך לעשות פעולות כדי באמת שהשיח שכבר מתחילים לשמוע במדיה, בפוליטיקה, מתחיל לחזור, אנחנו צריכים להשמיע את הקול של העם, את הקול של כולנו, שאנחנו לא רוצים לראות את זה עוד פעם, ואני מקווה שביחד נוכל לעשות עתיד טוב יותר. תודה. הרב, עוד שאלה ברשותך, לחדד את הדברים שבעצם אמרת. אני מחלץ מתוך הטקסט שככה הצבת פה, טקסט מכונן,
אמירה שהיא מגיעה דווקא מנקודת מוצא דתית. זאת אומרת, כשהרב אומר שהערך העליון של ההיבדלות שהפך לערך המרכזי של החברה החרדית, הוא לא ערך דתי. זה בעצם מה שאתה אומר, הוא לא ערך דתי. הערך הדתי הוא שמירת ההלכה. ההיבדלות היא כלי למטרה העליונה. המטרה העליונה היא שמירת ההלכה, עכשיו יש כלי. אז אשר כל כלי, הכלי הזה אתה יכול... אתה יכול לעשות אותו חזק יותר, אתה יכול להרוויח, אבל זה לא המטרה, זה לא החרדיות, החרדיות היא לא זאת. עכשיו, יש כאלה שילכו כמוני, יש ילכו פחות, כיפה שחורה, חולצה לבנה, כל אחד יעשה מה שהוא רוצה, אבל זה רק כלי כדי לשמור את תורת המצוות. כי אחת האקסיומות הכי מובהקות ברחוב החרדי זה באמת הפחד, אולי הרב התכוון לזה מקודם, זה הפחד מאיזשהו חלחול של מוטיבים חילוניים לתוך החברה החרדית. והפחד הזה גורם לאותה הסתגרות, זאת אומרת, יש מין תפיסה שאומרת אין היום יכולת, אין התכנות להישאר בדלת אמות של הלכה, להישאר יהודי שומר תורה ומצוות בלי להיות בישיבה. אני חושב שגם הרב בעצמו, אחד המכתבים שהוא פרסם, זה לא תומך עכשיו בגיוס למשל מסיבי לצבא, דווקא מכיוון שהצבא עדיין לא בשל לשמור על הזהות החרדית. עכשיו, אנחנו גולשים לגיוס או אנחנו מדברים על ההשתלבות? ההשתלבות היא מוכחת מחוץ לארץ, מדורי דורות של היהודים שעובדים. אז ההשתלבות בתור העבודה היא... אבל היא ריאלית? לדעת הרב היא ריאלית היום? היא לא ריאלית. היא ריאלית מאוד. היא ריאלית מאוד. למה באמריקה זה ריאלי? למה בלונדון זה ריאלי? בצרפת זה ריאלי? למה זה לא יכול להיות ריאלי פה? זה צריך שהקהילה תקבל את זה. מי מקבל את זה? המציאות היא יותר חזקה מהכל. אנשים... יוצאים לעבוד ורוצים לעבוד. גם אלה שעוד קיימים או שנמצאים עוד בישיבות או בזה, הם גם חולמים לעבוד. הם מחפשים איך נצא לעבוד. איך נצא לעבוד? איך אני אצא ואני לא אשלם כל כך הרבה מחירים. יש לי המון מחירים לשלם. זה מהקהילה, המוסדות חינוך וכו'. אז לכן יש אחוות תורה. פה יעקב אפשטיין, מנכ"ל של אחוות תורה, okay. שמארגן את הקהילות האלה, שמארגן קהילות חרדים עובדים, שיש להם בית, שיש להם חיבור, יהיה להם מוסדות. אני לא בעד מוסדות נפרדים, אבל אם מכריחים אותך, אז שיהיה לפחות, שיהיה להם מוסדות גם כן. והרב אופטימי? אני מאוד אופטימי. תמיד הייתי אופטימי, ואני אופטימי, ואם לא הייתי אופטימי, אז לא היו יוצאים מזמים כאלה.